אפשר להציג בערב מתנדבים? האם זה יהיה עוד צפייה מודרכת באוסף תמונות, עוד תמונה של פיקניק או ארוחת שחיתות? החלטנו לנקוט במשהו קצת שונה. בחרנו מספר חברים מכל השלוחות, מכל היחידות, ונתנו להם לספר לכם למה הם פה. אז במקום שנאריך בדברים, תקבלו אותם. מה שבאמת החזק אותי לבוא ולעשות את זה, זה אני מרגיש שאני כן מציל אנשים, מונע מאנשים לעשות דברים בכבישים, מונע מתאונות, וגם עוזר לאנשים ללמוד את החוקים הרבה יותר טוב. מה שאני רואה על הכבישים, אולי אני אוכל לתרום את חלקי הצנוע במניעת תאונות ופגעים שונים. קודם כל, זה המלחמה בתאונת הדרכים, ואני חושב שזו דרך מיוחדת להצלת חיים. רוב היום אני מבלה בכבישים, עושה המון קילומטרים בשנה, ורואה במהלך היום הרבה מאוד עבירות, עבירות שמסכנות חיים, ואני פה בשביל לשנות משהו. הצטרפתי מתוך רצון באמת לעשות משהו כדי לשנות את תרבות הנהיגה, את ההתנהגות של הנהג הישראלי. ואמרתי, יכול להיות שפה אני יכול לתרום את חלקי, למנוע ולהציל חיים עצם זה שאני מונע מאותו אחד שעובר עבירות תנועה, וזה היה דרך הפעולה שבו החלטתי לגשת ולתרום במשטרת התנועה. היה ברור לי שצריך לעשות משהו נוסף. למזלי, יש לי חבר שהוא שוטר, שמשך אותי ישר להמשך פעילות. אוהב את המערכת, אוהב לתרום, אוהב לתת, רואה המון תאונות, רואה המון מקרים שמצבנים אותי, ובמקום לבכות ולתרונן, קום, שים אפוד וצא לשטח. למה? אני חושב שאנחנו נמצאים היום בוותק, בגיל שלנו, שיכולים לתרום. אני רואה מה שהולך גם בכבישים, תקינויות, המכוניות, הכל. אני חושב שזה מחובתי לתרום למחלקת דווקא התנועה, כדי לעזור ולצמצם את תאונות הדרכים בכבישים. אני רציתי לעשות את זה, אני אוהב לעשות את זה, ואני מקווה שאני אמשיך גם לעשות את זה עוד הרבה זמן. אחד השותפים שלי מצאנו רכב שעמד בצד של הכביש, רצינו לבדוק מה קרה בדיוק. זה היה רכב עם פנצ'ר שלא היה לו גלגל ספייר. ברכב היה משפחה עם שני תינוקות עם חום מאוד גבוה. באותו רגע, הדבר הכי חשוב שהיה זה לפנות את התינוקות ישר לבית חולים. אפילו לא היה זמן לאמבולנס, שמו אותם בניידת, את האימא ואת שני התינוקות. קיבלתי קריאה על אישה שעומדת לפני צומת שער הגיא, חוסמת קצת את התנועה. הגעתי למקום, אז הייתה לי שותפה, כשהיא קצת מחוסרת הכרה, עזרתי לה, הושבתי אותה ליד ההגה, כאשר אני נוהג בניידת, השותפה שלי באוטו שלה, פינינו את תחנת הדלק של מסילת ציון, שם הזמנו אמבולנס, בינתיים קניתי לה מים בתחנת דלק, הרגעתי אותה, היא בסדר גמור, התקשרה להודות לי גם. המקרה הכי פיקנטי אצלי זה היה לעזור באמת לאיזו אישה עם ילדות ברכב, לתקן פנצ'ר, להגיש להם עזרה, להחליף להם את הגלגל, לתת להם מים, להרגיע אותם. כמובן, תודה, הם נורא סמכו, הם אפילו לא האמינו ככה ששוטרים באים ועוצרים פתאום בלי שהם יזמינו אותם ובאים ומגישים עזרה, הם נורא התלהבו מהעסק הזה. יום שישי, משמרת בוקר. אחת הצמתים שאנחנו עומדים, הבחנתי במסעית נהג ושני נוסעים, רכב של הובלות בבוקר. הורדתי לנהג שיעצור, עצר, פתחתי את הארגז וגיליתי שם שלושה אנשים. לא הייתה ברירה אל הנהג לקבל דוח, אבל כנראה שהצלתי שלושה אנשים.
שכולם ישמרו על הבריאות שלהם ושל המשפחה שלהם, לא צריכים למהר לאף מקום בכבישים. אני מאמין בדבר אחד, כל המציל נפש אחת כאילו מציל עולם לא. כשאני עוצר נהג שיקור, נהג בלי רישיון, אני חושב שאני הצלתי למנוע את המשפחה שלי או משפחה כל אחד אחרת. חברים, זה שאתם נוסעים 2 מטר בתוך העיר או מחוץ לעיר והילדים לא חגורים, זה סיכון אדיר. תבואו להתנדב במשטרה, אני חושב שזה חשוב, אתם גם תכירו את החוקים, גם תדעו מה לעשות. חבר'ה, קחו את זה באמת ברצינות, את נושא של בטיחות, את נושא של העבירות תנועה. תעבדו לפי החוקים. אנא מכם, שמרו על המשפחות שלכם, שמרו על עצמכם וסעו בזהירות. המסר שלי הוא חד וחלק. חינוך מגיע מתוך עשייה. אתם רוצים שהילדים שלכם לא יעשו עבירות? תלמדו אותם מתוך העשייה שלכם. המסר שלי לאומה, אם אתה נוהג, אז תנהג. אל תעצור, אל תתעסק בשום דבר, רק תנהג. ואני חושב ש... אם הצלנו בן אדם אחד, ילד, משפחה אחת, זה סיפוק אדיר, אדיר, אדיר לכל אחד שעושה למען הזולת. המסר שאני רוצה להביא הוא לאו דווקא ספציפית למשטרת ישראל או למתנדבי משטרת ישראל, אלא לכלל אזרח, כל אזרח באשר הוא, אני חושב, תושיט יד, תתרום. התרומה א' מוסיפה לך המון, וב' אתה עוזר המון למען החברה שבה אתה חי.